שלום לכם. חזרנו עם סדרה נוספת בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל שוב מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו הפעם תתמקד בספר בראשית ובנושאים העולים מדמותן של אנשים בפרשות. היום זאת חווה. ואיתנו במפגש, כמעט כמו תמיד, אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, והפעם הוא ישוחח עם האוצר לעיצוב והאדריכלות של מוזיאון ישראל, רמי טרף. יהיה מעניין. שלום רמי. שלום, שלום. אני שמח להיות במחלקה שלך כאן, עיצוב ואדריכלות במוזיאון ישראל. מיד נדבר על המחלקה ומה שסביבנו. כפי ששמענו מדניאל השלב, כמובן ממוזיאון ישראל, השנה נעסוק בדמויות נשיות בספר בראשית, 9 פגישות, 7 תהיינה איתי ו2 עם דליה מרקס, שבלעדיה כבר אי אפשר לקיים את הפגישות כאן, וכל פגישה תוקדש לדמות אחת כאמור. נתחיל בחווה ונתקדם לנשים נוספות, וגם נכיר גלריה כלשהי כאן במוזיאון, ונראה כיצד פרשת השבוע והגלריה נפגשות זו עם זו. אנחנו עובדים כעת בפרשת בראשית, שנה חדשה. תחילה אני רגיל לזכור את נושא הפרשה כדי לזכור מה קורה בפרשה. פרשה מאוד מפורסמת, מתחילה בבריאת העולם, 2 סיפורי בריאה, הראשון בריאה בדיבור, ויהי אור ויש אור וכולי, והשני בריאה בעשייה, הקדוש ברוך הוא יוצר את האדם מחמר ומעפר, ממנו יוצר את האישה וכולי, 2 סיפורי בריאה. לאחר מכן הסיפור הנורא על חטא אדם וחווה, באכילת פרי עץ הדעת, בגירושם מגן העדן, בלידתם של קין והבל, סיפור נורא נוסף, קין הורג את אחיו, ולאחר מכן הפרשה מסתיימת ברשימת הדורות שבין אדם הראשון לבין נוח, שהוא הנושא הפרשה הבאה, אבל גם כאן הפרשה מסתיימת בסיפור נורא נוסף, וזה סיפור חטאם של בני האלוהים, מלאכים או דמויות אחרות, שיורדים לארץ, נושאים להם בנות אדם, נולדים נפילים, דמויות ענק שלא ברור בדיוק מה טבען, והארץ משחיתה את דרכה, והאלוהים מחליט להביא לעולם מבול, בשבוע הבא פרשת נוח. אלה נושא הפרשה שלנו. אנחנו נמצאים כאן כאמור במחסן, אני מבין. נכון, אחד משני המחסנים של המחלקה לעיצוב ואדריכלות, שמכיל בעצם את כל האוסף התלת-ממדי של שהוא כולל? שהוא כולל כמה מאות כיסאות, מהתקופה, מהמאה ה-20 והלאה. קרמיקה, זכוכית והמון מוצרים. הבנתי, ואתה יודע, דיברנו על זה לפני זה. השפה העברית דורשת לומר כיסאות ולא כיסאות. על כל כך התרגלנו לומר כיסאות, אז תסלח לנו אקדמיה ללשון, אנחנו יושבים על כיסאות ונדבר על כיסאות, אבל נזכור שיש לומר כיסאות. ואני רואה באמת סביבנו מספר גדול של כיסאות, ונדבר גם על כיסאות, כיוון שגם זה המקום, וגם עניין הכיסא נזכר בכמה וכמה טקסטים שנלמד יחדיו, שלא לדבר על כך שצריכים גם להגיע לחווה. לא נשכח את הגברת הראשונה, שהיא הנושא שלנו. ובכן, אני רוצה רק להזכיר מהם 2 סיפורי הבריאה, ומה הפעלים שמתארים שם את העשייה. אחרי הכל, אם מותר לספר, אתה לא רק עוצר, אלא גם יוצר. ואני אנצל את העובדה הזאת קצת כדי ללמוד משהו על תהליך היצירה. כי בני אדם לא יכולים לתאר את האלוהות, אלא במושגים אנושיים. ולכן האלוהים נתפס כמין מי שבורא, בראשית ברא אלוהים. יותר מאוחר אומר אלוהים, נעשה אדם, עניין של עשייה. יותר מאוחר נאמר, וייצר השם אלוהים מן האדמה, האלוהים יוצר, אלוהים הוא יוצר, אלוהים הוא עושה, אלוהים הוא בורא, אלוהים הוא בונה, את חווה הוא בנה. כל המושגים האלה הם אנושיים, אבל אנחנו משתמשים בהם כי אי אפשר אחרת להבין את דמותו של האלוהים, ובהחלט נוכל כאן לדבר על תהליך העשייה, היצירה, הבריאה והתכנון, בתוך קשר לתוך המקורות המסוימים האלה שלנו. ואם תרשה לי לשאול בשאלה ראשונה, אתה יוצר וגם עוצר. אני מעולם לא יצרתי יצירה תלת-ממדית, אני כותב, אבל איפה זה מתחיל? איפה הוא? אתה יושב לך בסטודיו ואיך מתחילה? מה ההתחלה של מעשה העשייה או היצירה? אז בעיצוב וגם אולי באדריכלות זה די מעניין, אולי זה טיפה שונה מזה, אבל אני אישית יכול להגיד על עצמי שאני לאורך השנים כותב עוד לפני שמתחיל בתלת. זאת אומרת, המסגרת הרעיונית כמובן נולדת בתוך הרעיון בראש של היוצר, וכל אחד מפתח לעצמו איזושהי דרך. אני אישית כותב טקסט ועובד מולו. זאת אומרת, זה איזושהי התחייבות רעיונית למול מה אני עובד, ואני חושב שטקסט מסדר את הדברים. אבל תהליך העיצוב הוא יותר אינטואיטיבי בעיניי. זאת אומרת, יש מעצבים
שמתחילים למשל מקיפול של חוט וסיכה, ושם נולד איזשהו רעיון מאוד מעניין לכיסא הבא שלהם. זה יכול להתחיל מחומר, וזה יכול להתחיל בהחלט גם משיר. זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. יצירה בכיסאות, בניגוד להמון אובייקטים אחרים, הכיסא נחשב למלך העיצוב התעשייתי, במובן הזה של היכולת שלך לבטא המון מורכבות, על אף שיש בו מאוד פשטות לפעמים, בכיסא שהוא אובייקט הכי מעוצב בעולם, באמת כך? כן, יש אין סוף כיסאות שעיצבו כנראה, וכל מעצב מנסה להטביע את הכיסא האיקוני שלו, וכל הכיסאות שאתה רואה פה, כל אחד מהם זכה לתהילה הזאת לשבת במחסנים או באוספים של מוזיאונים חשובים בעולם, כי הוא הביא חידוש מסוים. זאת אומרת, בעבודת עיצוב אנחנו עוסקים בשני דברים מרכזיים, אחד זה פתרון בעיות, ושתיים זה חדשנות ויצירתיות. במובן הזה של לא לברוא הכל עכשיו מחדש, יש לנו מגרש משחקים שנקרא העולם עצמו, החומר עצמו, אנחנו מלקטים ומהדקים מתוכו איזשהו רעיון שיוצר סינתזה למשהו חדש, אבל זה תמיד נבנה על דברים קיימים, וזה במהות החדשנות, המילה הזאת שנקראת innovation, וזה אף פעם לא בא מכלום. אם נשווה את זה ליצירה, שאלוהים התחיל את היצירה עצמה, ודיברנו על זה, אולי נדבר על זה יותר מאוחר, בעניין הזה של בנה והרס, בעיצוב יש תהליך טיפה יותר ליניארי, במובן הזה שאתה עושה מודלים ראשונים ומשביח אותם. כן, אבל אתה הזכרת, זה מאוד מוצא חן בעיניי, שאתה מתחיל בכתיבה. נכון. אתה יושב, ואתה מחליט מראש, היום אני עומד ליצור כיסא, או תכשיט, או משהו, או שגם זה לא קבוע לך. הנייר ריק, ואתה פתאום יוצא להבין את התהליך. בתהליך עיצוב יש לא שני זרמים, אלא שני מסלולים. אחד, אם אתה עובד בשביל לקוח, אז הוא בא עם דרישות. ואם אתה עובד בשביל עצמך, כאמן, כיוצר, אז אתה לא מחויב לאיזשהו אג'נדה מסוימת. ולפעמים אתה מחליט לממש איזשהו רעיון בתוך כיסא, או לנצל איזה חומר לתוך יצירה שנקראת בסופו של דבר כיסא, והגבול מה זה כיסא, ואם הוא ישיב, ואם הוא לא, היא מאוד מאוד פתוחה, ואתה תוכל לראות גם פה דברים שהם נראים מאוד אוונגרד, והעניין הפונקציונלי שלהם הוא מאוד לא עונה למה שאנחנו היינו רוצים מבחינה ארגונומית או נוחות, ויש כאלה שזה בדיוק הפוך. אני רוצה לחזור באמת למה שהזכרת, זה מאוד תפס את ליבי ומחשבתי, עניין הכתיבה לפני היצירה. כי לפי מסורת מאוד מאוד ידועה, במדרש בראשית רבה, שהוא מדרש קדום יחסית, 150 ארץ ישראל, רבי הושעיה, אחד החכמים, מנסה להסביר לנו את תהליך הבריאה וטוען כך. כיוון שקשה לנו להבין, זה אלוהות לדבר על בני אדם. הוא אומר כך, בנוהג שבעולם, מלך בשר ודם בונה פלטין, בונה לו ארמון. אינו בונה אותו מדעת עצמו, אלא מדעת אומן. לוקח ארכיטקט, כמובן, שיבנה לו את הבניין. והאומן אינו בונה אותם מדעת עצמו, הוא לא יוצא לרחוב מניח אבנים, אלא דפטראות ופנקסאות יש לו. דפטראות זה כמו דפתר בערבית, נכון. שזה מחברת, נכון? נכון. יפה, דפטראות. יש לו מחברות ויש לו פנקסאות, זו מילה יוונית, פנקסים ומחברות, והוא יושב ומתכנן. לידע, היאך הוא עושה חדרים, איפה יהיה חדר, היאך הוא עושה פשפשים, איפה יהיה חלון, כלומר הוא יושב עם בלופרינט לשולחן, שולחן האור שלו, מתכנן, ורק אחר כך הוא יוצר. וכך המשפט החשוב, היה הקדוש ברוך הוא מביט בתורה ובורא העולם. העולם נברא לפי תוכנית שנכתבה עוד לפני היות הזמן. אני מודה שאני לא פילוסוף, מעולם לא הבנתי מה הפירוש לפני שהיה הזמן. כי הזמן התחיל רק שהשמש והירח והאור והחושך התחילו להוות. אבל באותו זמן שלא היה זמן, היה אלוהים, הוא נצחי, והוא יושב ומסרטט את השרטוטים, ועכשיו הוא מתחיל לברוא את העולם. אתה אומר, למעשה זה תהליך, אתה מכיר אותו מעצמך, ואומנים רבים, מעצבים רבים, אם הם לא נענים לבקשה של לקוח, זה בעצם התהליך שהם עובדים איתו. אני אדגיש את זה עוד פעם, כי באמת זה מאוד אינדיבידואלי, וביצירה חופשית של מעצב, יש כאלה אולי שגם משתמשים בעניין הזה של הטקסט, כי בעיניי כשאתה כותב טקסט אתה בורר מילים וזה החלטות, ואז זה סוג של התחייבות, אחרת אתה יכול, סליחה על המילה, להימרח עם זה
עד אינסוף. ויש את העניין הזה של האינטואיטיבי והיצירה החופשית, שאתה לוקח אפילו חומר שהוא פסולת, ואתה תוכל ליצור ממנה משהו מאוד מעניין בסופו של דבר. העניין הזה של התוכנית והבלופרינט, אני חושב שזה משהו שנוצר בעולם המודרני אחרי המהפכה, כי עלתה איזושהי דרישה לתועלתנות, ליעילות ולקצב ייצור ולמס ייצור המוני נקרא לזה. ובייצור המוני אתה דוחק את הצורך האנושי או משטח אותו לאיזושהי מקום שפחות או יותר יתאים לכולם, אבל אתה הופך להיות, ופה קרתה החלוקה בעצם בין קראפט לדיזיין, כי פעם בעל המלאכה, הקראפטסמן, ישב, עשה את התכנון, עשה את הביצוע ועשה את המכירה בחנות שלו, ובמהפכה התעשייתית נהייתה הפרדה מעמדית בין מישהו שהוא מתכנן, אדריכל מעצב, לבין מישהו שהוא מתווך את הייצור ולבין עד הפועל עצמו, ובכלל גם השיווק בעצם התנתק מבחינת, אוקיי, יש לנו כבר קטלוגים למכור דרכם, אלא ולא היחס האישי. אתה רוצה לומר שבהתחלה היו יוצרים כיסא בודד, יש כאלה כיסאות בודדים בעולם בלבד, אחד, אומן יצר כיסא אחד וזה יש בלבד, אחר כך בתהליך אחר נוצרו כיסאות. זה די השתכלל, זאת אומרת, פעם למי שהיה כסף להזמין כיסא, אז סביר להניח כמו שהזמין פורטרט, הוא רצה את זה הכי ייחודי בעולם. ובשלב מסוים התחילו המכשירים להשתכלל והטכנולוגיה להתקדם, והיית יכול לקנות אחד מן המניין. היום יש מעצבים שיוצרים סדרות של מאות אלפים, ולפעמים הם עושים סדרות מוגבלות יותר לכיסאות, נקרא לזה, הרבה יותר יקרים, אבל הם איזשהו אובייקט יותר דיזיין ארט כזה. עם חתימת האומן? לגמרי. ממש ככה. אפשר לדבר על העניין הזה של טשטוש הגבולות בין אומנות לעיצוב, זה גם נושא מעניין בפני עצמו. יש הרבה נושאים, אני רוצה רגע לחזור למקורות שלנו, אנחנו צריכים גם להגיע לחווה, שלא נשכח שהגברת הזאת ממתינה לנו, ובצדק היא ראויה לדיבור בזה, אבל בכל זאת אתה הזכרת משהו, כדאי לדבר עליו בצורה יותר מפורשת, וזה המסורת שוב של המדרש, שהעולם שלנו הוא לא הבחירה הראשונה של האלוהים. המדרש מספר לנו שאלוהים היה בורא עולמות ומחריבם, בורא עולמות ומחריבם, עד שברא את אלו, את העולם שלנו, ואז הוא אמר, אותם קודמים לא היו ערבים עליי, אלו ערבים עליי, העולם הזה מוצא חן בעיניו. אני מבין שהוא מדבר פה בטיוטות. הוא ניסה ניסוי ראשון וזרק את הטיוטה, או בכתב או בפועל, כלומר, דבר לא עלה בידו, זה נראה לי תהליך טבעי, נכון? נכון. ואפשרי. קורה שאדם יוצר בפעם הראשונה את המלאכה שלו, שצריך לנסות ולהתנסות ולטעות ולתקן וכו'. בעיצוב, אני חושב שנגיד טיפה בניגוד לאדריכלות, אם שנייה ניגע באדריכלות, כי באדריכלות אתה עושה את כל התוכניות על הנייר או על המחשב היום. היכולת שלך למדל את הבניין בקנה מידה מלא היא לא אפשרית, אז אתה עושה מודלים קטנים, אבל הם עדיין לא המציאות עצמה. כשאתה מעצב כיסא, למשל, כמו שאתה רואה פה, אתה עושה איטרציות והשבחה. זאת אומרת, כל מודל הוא מתקדם יותר. אני לא הייתי משתמש במילה לקחת מודל ולזרוק, אלא אם כן זה איזשהו שבר בתהליך, שאתה ממש עושה פנייה לכיוון אחר. אבל יש חוט שני שעובר בכל המודלים, שהוא בעצם התפתחות ליניארית, ודיוק של העיצוב, דיוק של האסתטיקה, דיוק של הפונקציה, ויש מקומות שאתה הולך בדיוק הפוך, למשל מאחורינו יש כיסא למעצב ברלינאי בשם ג'רדי סימור, אתה מדבר על האדמדם? נכון, ב-2010, שנעשה במסגרת סדנה שקרא לה סדנה לחובבים, שמשתמשת בכלים של מטבח ובישול כדי לייצר איזושהי פרקטיקה של עיצוב. ופה אנחנו רואים בעצם המאמץ להסתיר את הטכנולוגיה. הוא לא קיים, הוא מדגיש דווקא את החיבורים דרך הצבע, דרך השימוש בשעווה הסינתטית הזאת שהיא נמסה בערך ב-60 מעלות ואפשר לעבוד עם הידיים, אז אנחנו רואים פה את הקראפט עצמו ואת החיבורים. קשה לנו מאוד לקנות את זה או להסתכל על הדבר הזה כלא יצירה כמעט אומנותית או שבאה להגיד מסר. למה? כי בעצם אנחנו כל כך מבינים בכיסאות, גם אם אנחנו לא מעצבים, שאנחנו יודעים להרגיש אותם, לחוש אותם, להבין מה זה מוצר סופי ומה זה לא.
אתה יכול להגדיר לי כיסא בלי להיעלב? אני שואל שאלה אמיתית. יש המון הגדרות לכיסא, יש שטוענים שהכיסא הראשון היה בעצם שמישהו חטב עץ, כרת עץ והתיישב על הגדע. אפשר להגיד שכל דבר שיעמיד אותך בישיבה בגובה איזה 45 סנטימטר יכול להיות סוג של כיסא. למה קבעו את הגובה הזה דווקא? ממוצע של בני אדם? זה מעניין, אני לא אכנס לזה אנתרופומטרי, אבל אחרי מלחמת העולם השנייה בעצם, תוך כדי התפתח מדע, ארגונומיה ואנתרופומטריה לטייסים אמריקאים. ויש איזה פעמון גאוס כזה שקובע את הטווח של 90% מהאוכלוסייה, איפה נוח להם. בכיסא אוכל שנקרא dining chair זה בין 45 ל-46, בספות אנחנו יושבים על 40 עד 43 גב. כמובן יש 2 מעלות זווית בגב ויש הטיה כלפי מעלה ב2%. זה כדי שכולם ירגישו נוח. הוא צריך 4 רגליים? כיסא צריך 4 רגליים? לא תמיד, יש לנו פה כיסא מאוד מעניין שהתחיל אפילו, הוא גם מאחורינו, אם אפשר לראות את זה, זה הזיגזג של ריטפלד, שהוא היה אדריכל ומעצב הולנדי, שבעצם הוא מטשטש מה זה מושב ומה זה רגל מבחינת הצורה. ולאחר מכן הגיעו גם עוד גרסאות כאלה של מעצבים כמו פנטון, שיצר מונובלוק כזה שלא בהכרח יש 4 רגל. כן, אני פה עברתי בהתחלה בבוז ואני הופתעתי לראות עד כמה אפשר להגדיר כיסא, אבל יש לי 2 טקסטים על כיסא, במקורות שלנו דווקא. הראשון עוסק בשאלה מעניינת, זה חוזר לתהליך היצירה, מה קדם לבריאת העולם? מה היה לפני שאלוהים אמר, ויהי אור והעולם נברא? אז אומר המדרש, 6 דברים קדמו לבריאת העולם. חלק מהם כבר נבראו לפני בריאת העולם, וחלק עלו במחשבה, כלומר היו בתכנון האלוהי. מה כבר קדם? התורה, כבר דיברנו, כי הבלופרינט של העולם, וכיסא הכבוד. הכיסא שעליו יושב האלוהים, הכיסא הזה הוא קדום לכל המציאות כולה, כי הכיסא מסמל את המלכותיות, הכיסא מסמל את הגדולה וכו'. סטטוס. את הסטטוס, תודה. הוא כבר היה קודם. ומה עלה במחשבה? שיום אחד יהיה, זה אבות ישראל, אברהם, יצחק ויעקב, עם ישראל, בית המקדש והמשיח. יש אומרים שגם גן עדן וגיהנום. זה פחות מעניין אותי. מעניין את העובדה שגם את האלוהים אי אפשר לתאר לא בתור יושב על כיסא. הוא לא מרחב באוויר. גם ישעיהו מספר בחזון שלו שראה את אלוהים יושב על כיסא, והכיסא גדול ואדיר. כלומר, אי אפשר שלא יהיה כיסא כחלק מתיאור המלכות. מלך תמיד יושב על כיסא. מצד שני, ואתה הסבת תשומת ליבי לקטע אחר, ויכוח מעניין בבית שמאי לבית הלל, לגבי המילים הפשוטות של בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מה נברא קודם? האם השמיים נבראו או הארץ שלה? פרשנית, בוא נאמר כך. בית שמאי אומרים, קודם כל השמיים, אחר כך הארץ, שנאמר בראשית ברא אלוהים את השמיים, ואחר כך את הארץ. בית הלל אומרים, הארץ נבראה תחילה, והשמיים לאחר מכן. ובוויכוח ביניהם, טוענים בית הלל לבית שמאי, מה, אדם בונה את הקומה השנייה של בניין, אחר כך בונה את היסוד, אדם בונה עלייה לפני שבונה את הבניין, מה עונים להם בית שמאי? אדם עושה שרפרף לפני שהוא בונה את הכיסא, כי הארץ נתפסת כשרפרף, כאדום רגליו של האלוהים, והשמיים ככיסא עצמו. אז השאלה שאותי מסקרנת לשאול אותך היא, איך אנחנו מבינים מה זה שרפרף? או מה זה אדום? האם זה חלק מכיסא? זה חלק נפרד מכיסא? זה חלק מחויב לכיסא? אין כללים, אבל בעיניי, אם מסתכלים המון על כיסאות, אפשר לראות בכל שרפרף כמעט פוטנציאל כיסאי, וזה קיים גם בהיסטוריה של העיצוב, שהתפתחנו או התפתחו מוצרים משרפרף לכיסא, וגם בכל כיסא יש איזה שרפרף. אבל גם אם נסתכל על המילים עצמם והמימד התרבותי שהם קיבלו, בכיסא זה משהו שמגדיר בעיניי 2 דברים מאוד חזקים. 1 זה טריטוריה, ו2 זה מעמד. ולא סתם אנחנו בהיסטוריה של כיסאות מסתכלים אפילו 3,000 לפני הספירה, ואיך תראו בעצם במצרים העתיקה שליטים. זאת אומרת, זה לא המצאה חדשה, הדבר הזה שנקרא כיסא. הוא מרים אותך מהאדמה, אתה סוג של תקוע בין אדמה לארץ. ואני סיפרתי לך אנקדוטה על אסטרונאוט שנשאל, אמריקאי, שנשאל למה הכי הוא התגעגע, שהיה שנה בחלל, אמר להם בעצם לשבת.
זה כל כך אינסטינקטיבי, כי כמעט כל פעולה אנושית שאתה רוצה לעשות, אתה בא עם כוונה להתיישב ולעשות. לכן בעיניי העניין הזה של כיסא, יש בו כמובן, בדת, יש הכיסא הריק שמשאירים בסדר וכו', הוא גם מקום שמזמין. אנחנו מכירים כיסאות נוחים שאפילו בעולם הפרסום, אומרים לך שזה מזמין. מזמין למה? מזמין לשבת, מזמין לנוח, ואיך הוא בעצם מתקשר איתנו. ופה אולי אפשר עכשיו להתחיל לדבר על כיסאות ומסרים תרבותיים וחברתיים, ועל חווה. כן, אבל אגב, יש גם מה שנקרא כיסא נוח. אך לכאורה זה דבר מטה, כי הרבה כיסאות עשויים להיות כיסאות נוחים, אבל רק לכיסא הזה שפותחים על שפת הים, משום מה אנחנו קוראים כיסא נוח דווקא. הוא מגדיר תנוחה אחרת, זאת אומרת, לאו דווקא תנוחת עבודה ולאו דווקא תנוחת ישיבה לאוכל למשל, אלא מה שנקרא לאונג' שהוא נותן פוזיציה או מצב, צבירה אנושי לגוף שהוא הרבה יותר נוח לעשות. ממש תודה, אבל אני רוצה להחזיר אותך עוד טיפה אחורנית לפני שנגיע לחווה, לא נשכח אותה. וזה מקורות שעוסקים בשאלה מאוד מרתקת לדעתי, האם בכלל מותר לשאול משהו על תהליך היצירה? האם יש לי רשות לשאול מה קדם במקרה זה לבריאת העולם? ויש מדרש מאוד מפורסם ששואל שאלה, מדוע התורה פותחת באות ב' בראשית ברא אלוהים? לכאורה הייתה אמורה לפתוח באות א', האות הראשונה. יש גם מדרש מעניין שהאות א' מתלוננת. זאת אומרת, מדוע בחרת באות ב' ולא באות א'? הקדוש ברוך הוא מלטף את הראש, לא יודע איך מלטפים את הראש של האות א', הוא קצת מורכב, והוא אומר לה, מדרש מעניין, ביתי, אותך שמרתי למשהו יותר חשוב, וזה 10 הדיברות שפותחים במילים, אנוכי השם אלוהיך. זה דרך אגב. תורה פתחה באות ב'. למה באות ב'? כי אות ב', כפי שחז"ל הכירו אותה, זה לא העברית הקדומה, היא נראית כתיבה שפתוחה לכיוון אחד, וסגורה ל3 כיוונים אחרים, נכון? זה האות ב'. ואז אומר המדרש, כמו שהאות ב', שאתה עומד בתוכה, מסתכל למעלה, חסום לך. מסתכל למטה, חסום. מביט אחורנית, חסום. מותר לך לשאול רק מה שקרה מכאן. אסור לשאול מה קורה מעל עולמנו, כל מיני ספקולציות, מה מתחתנו, ולא גם לשאול שאלות על תחילת המציאות. אסור, האות ב' חוסמת אותך לחלוטין. ואז מישהו התחכם ואמר, אז למה לא אות כ'? כי האות כ' היא ממש סגורה. אז אומר, בכל זאת יש פה איזו תוספת שמעירה, היה משהו, אבל אל תשאל. כלומר, יש מקומות שאולי גם אומן יוכל לומר, אני לא מראה לך את תהליך המלאכה שלי, אני הכרתי את הפתגם לטיפש לא מראים חצי עבודה, תראה את היצירה המוגמרת, מכאן ואילך. אם אני שואל אומן, אבל מה קדם לזה? אומר לי, האות ב', צריך לעצור בזה. זה נראה לי תשובה מעניינת למי שעוסק ביצירה. והיה עוד דבר אחד שחשבתי שכדאי לדבר עליו לפני שנעבור הלאה, בוויכוח בין איזה פילוסוף יווני לבין רבן גמליאל, מחכמי ישראל במאה הראשונה. הוא מודה שהעולם נפלא, אבל הוא לא מסכים שהעולם נברא יש מאין. כי התפיסה של היהדות בדרך כלל שהעולם נברא יש מאין, לא היה כלום, ובדיבור האלוהי בבת אחד נברא העולם. אז אומר לו, צייר גדול היה אלוהיכם, נכון? הוא עשה מלאכה נפלאה, אלא היה לו הרבה סממנים טובים שעזרו לו, היה לו הרבה חומרים שיכול להשתמש בהם. הוא השתמש בחומרים. מה החומרים? היה תוהו, והיה בוהו, והיה חושך, והיה מים, והיה רוח, והיה תהום. היה אלוהים במה להשתמש. כלומר, הוא לא מקבל את התפיסה שהבריאה היא יש מאין, אלא יש מיש. ועל זה מקלל אותו החכם, ואומר לו, טיפח רוחך, כלומר, שלא תחיה. כל הדברים האלה גם הם נבראו. החושך נברא, שנאמר, יוצר אור בורא חושך, והמים נבראו, והכל נברא. כלומר, באמת התפיסה היא שהיוצר יוצר מאפס. הוא יושב מול מה שלא תרצה, ופתאום מגיע משהו כזה לעולם, למשל כיסא, כמו כיסאות שאנחנו ראינו כאן, וכיסאות אחרים שאנחנו עדיין נדבר עליהם כאן בהמשך. אמרתי לי עוד משפט יפה, אני רוצה לתפוס אותך בו, שבכל כיסא טמון שרפרף, או אדום, או משהו מעין זה. אדום זה טיפה שונה, אבל שרפרף כן. אבל לא אותו דבר? אדום זה סוג של, כאילו שרפרף הוא טיפה יותר נמוך, שאם יש לך קורסה, יש לך אדום שאתה שם את הרגליים עליה. בשרפרף אתה מתיישב עליו, זאת אומרת, אנחנו מכירים למשל שרפרפי בתי הקפה הכלואים מקש, זה משהו הרבה יותר פשוט, צנוע, קל יותר, נמוך יותר,
ויש בו משהו יותר, פחות רשמי. הוא יכול ליצור, הוא 360, אתה יכול לשבת עליו מכל כיוון. אין לו את הכיוונים, אין לו את הצ'ופצ'יק הזה של הבית שבדיוק דיברנו עכשיו. אז הוא יכול לנוע על הציר הזה הרבה יותר פשוט, ושוב, הוא יכול להיות גם גזע עץ שגימת... יש הרבה מעצבים שרפרפים דווקא? לא, אני לא חושב שמישהו עוסק רק בזה או בזה, אבל יש הרבה שרפרפים איקונים בעצם, ואם נסתכל למשל באוסף שלנו, אנחנו יכולים להראות דוגמאות שיש שרפרפים שמאוד קשה לפתח מהם כיסא, כי בעצם זה רעיון מבני מאוד מאוד סגור, שכל פעם שאתה רוצה לפתח ממנו משהו אתה כבר מפר אותו עד כדי כך שהוא מאבד את עצמו. ודיברת גם על התהליך, בעיניי התהליך כמו שאמרתי הוא בעיצוב, הוא אף פעם כמעט יש מאין. זאת אומרת, אתה בעיצוב תמיד מחדש על בסיס חומר קיים, אף אחד לא יטען בעיצוב שאני המצאתי את הכיסא. זאת אומרת, כולנו בונים על כיסאות של אחרים, את הכיסא החדש שלנו, היותר נוח וכן הלאה. זה דווקא סוגיה מעניינת. אבל בתחומים אחרים, לא בכיסאות, כן יכול להיות שיש מאין, שמישהו פתאום מעצב דבר שלא היה כדוגמתו בכלל, אף פעם לפניו, אני לא יודע. זה אפשרי? אני דוגל באמירה הזאת שכולנו יושבים על כתפיים של ענקים. זאת אומרת, הידע האנושי הוא בעיניי נצבר ומשתכלל, אם זה בפיזיקה ואם זה בעיצוב, היכולת, גם אם אני אקח את העץ ואני אקח עץ מהטבע ואני אגיד אוקיי, אף אחד לא גידל את זה, גדל לבד, אבל עצם זה שאני יודע איך לקרות אותו, זה ידע אנושי קיים. הבנתי. אתה יודע, מה שאמרת על גמדים, על כנפי ענקים, זו התשובה המקובלת במסורת ליהודית, לסתירה בין העובדה שיש ירידת דורות, כל דור רואה את עצמו כפחות מקודמיו, ומאידך גיסא יש עלייה אדירה בידע ובזה, אז קבעו אותה קביעה. אנחנו גמדים, או שאתה גמד עומד על כתפי ענק, אתה רואה רחב הרבה יותר. זאת אומרת שזה גם יכול להיות כאן בתחום הזה של עיצובים וכו', ואתה אומר לא יסוף למספר הכיסאות שיום אחד ייצרו. כלומר, זה לא דבר מתכלה, לא יסופי. אני מאמין, אתה יודע, היום קצת מתחילים, כבר לא מעט שנים, אבל מבכים על מות המלאכה הידנית. ואני לא כך מאמין בזה, אני חושב שכל עוד יש בני אדם, אם ירצו לעסוק עם הידיים שלהם, ואולי לא דיברתי על זה קודם, אבל בעיניי גם הכתיבה, לכתוב כתהליך יצירה, זה אספקט אחד, אבל יש גם את העניין הזה של ליצור או לחשוב דרך הידיים. ה-hand thinking הזה. זאת אומרת, אתה לא צריך להתחיל מרעיון, אתה מתחיל מחומר, מאבד אותו מהידיים שלך, והוא מוביל אותך לכיוונים אחרים. זאת אומרת, זה תהליך הפוך. אבל אין תורה בעיצוב מה אתה עושה קודם ומה לא, זה מאוד אינדיבידואלי, זה מאוד משתנה גם מפרויקט לפרויקט. מגרש משחקים מאוד פתוח ומעניין. דיברנו הרבה על הבריאה, וזה לא סוד שאתה שם טריף מסגיר את קשרך למשפחה הנפלאה הזאת של החברה הדרוזית, אתה תושב ג'וליס, שבגליל המערבי, יפה, יש גם סטודיו שם דרך אגב, אבל זה לא העניין כאן ברגע זה. ואתה יכול לומר לי משהו על תפיסת בריאת העולם במסורת הדרוזית, אם יש משהו מיוחד שם? אני לא המוסמך להגיד את זה, כי אני לא איש דעת, אבל ממה שאני יכול להגיד ממש בקצרה, זה לא תהליך. זאת אומרת, התפיסה הדרוזית של בריאת העולם היא בהרף עין. זאת אומרת, האל שהוא לא נתפס, אי אפשר לתפוס אותו במוח האנושי, אמר תהי ואז הייתה. ואנשים, דברים, העולם נברא כמעט איכשהו היום, עם כל המורכבויות שלו, וזה לא היה איזשהו תהליך התפתחותי. כמובן, זה מעלה המון שאלות. כן, אבל זה מבחינה פילוסופית הרבה יותר נשגב. כלומר, אתה בכלל לא מנסה לתת לזה תרגום אנושי וכו'. הדת הדרוזית היא בעצם שואבת המון מפילוסופיה יוונית, אפלטונית. זה אידאות, עולם האידאות הפלטוני או משהו בין. לגמרי. זה ברור. כן, גם חז"ל עושים שימוש בדברים האלה, אבל דרך אגב, כך, זה מעניין. תמיד גם אפשר לעשות השוואה, מדע הדתות או דת משוואה, לראות התייחסות לכיסאות או דברים כאלה. כן, בכל מקרה, אז בואו רגע נתקדם. מחכים לנו עכשיו בני אדם. אמרת שהם נבראו בבת אחת, אז על פי המסורת של ספר התנ"ך, תחילה
בסיפור הבריאה הראשון, בוא נשים לב לאותו פסוק, אומר אלוהים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, כדי שישלוט בכל העולם כולו, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. אף פעם לא הבנתי את הדגום, מה זה בצלמו של האלוהים, ויש איזה ויכוחים פילוסופיים מפה עד הודעה חדשה. בכל מקרה, מה שחשוב הוא, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. יש פה איזו סתירה פנימית. הוא ברא את האדם, הוא ברא אותם זכר ונקבה. אז מלכתחילה יש פה אי בהירות, מה בדיוק קרה כאן, מי נברא קודם, האם נבראו יחד או כל דבר אחר. בפרק ב' מתחיל במילים ידועות מאוד, לא טוב היות אדם לבדו, זה שיר של נתן זך, אבל נתן זך לקח מפה כמובן מן התורה, ולא להפך. אחרי שספר בראשית פרק א', הכל טוב. היה אלוהים כי טוב והטוב, הכל שם טוב, חוץ מיום שני קצת. סיפור הבריאה השני מתחיל בלא טוב, היות האדם לבדו, ויעשה לו עזר כנגדו, וזה בריאת האישה. ואז לא כולם מוכנים להודות שהסיפור מספר שאלוהים יצר את כל חיית השדה, ואת כל העופות, והביא לאדם שיבחר לו מתוכם אישה. זה הסיפור, לא מספרים לנו את זה בבית הספר. והאדם לא מצא באף אחד מן העופות והחיות את בת הזוג המתאימה לו. לא בהיפופוטם ולא בשיבוטה, כמו בשיר של מתי כספי. ורק אז אלוהים מרדים את האדם, לוקח את הצלע שלו, ובונה ממנו אישה. אני רוצה לדבר קצת על הבנייה, על העיצוב של האישה, על העשייה בפועל, כי זה מה שקורה בסיפורי הבריאה, ואני חושב שכדאי לנו להתחיל באמת בבעיה של יצר אותו זכר ונקבה. זכר ונקבה ברא אותו. זה לא זכר ואחר כך נקבה. הוא ברא אותו זכר ונקבה. ויש מדרש, שוב בראשית רבה, שאומר במפורש שאדם ראשון היה אנדרוגינוס. אנדרוגינוס, כלומר זה יצור שהוא גם גבר וגם אישה. וזה לא טומטום. טומטום זה יצור שלא ברור מה מינו. אנדרוגינוס הוא גם גבר וגם אישה. קשה לנו לדמות את הדימוי הזה, אז זה מה שהיה. לפי חכם אחר, הוא ברא אותו שני פרצופים, לשני כיוונים. כיוון אחד זה הכיוון של הגבר, כיוון שני כיוון את האישה, ואז הוא ניסר אותו באמצע, עשה שתי גבות, גב לכאן וגב לכאן, וזה אולי גם הסבר לשאלה של מדוע אחרי הכל יש רצון של הגבר והאישה להתאחד, כדי לחזור למצב הראשוני הקודם שלהם, של אותה בריאה. כן? בוודאי מסורת בהחלט מעניינת. אבל הסיפור השני, שבו נעסוק עכשיו ביתר הרחבה, זה באמת הבריאה של האדם בפועל. אדם נברא מעפר, לפי סיפור פרק ב' וייצר, אלוהים, זו נאמר כאן, אלוהים ברא את האדם מן האדמה, מן העפר, יש לזה הרבה משמעויות דתיות, שאדם מן העפר, כי הוא מן העפר בא ולעפר ישוב. על איזה עפר זה? זה עפר שנלקח לפי התלמוד מכל חלקי העולם. אלוהים אסף עפר מכל קצווי העולם, למה? כדי שבכל מקום שאדם יגיע, האדמה תקבל אותו, ולא תאמר האדמה, הוא נברא מאדמה זו או מאדמה אחרת, לכן האדם נברא מעפר כל העולם כולו, וגורלו של אדם מעפר אל עפר. ובהקשר הזה של האדם, לפני שנעבור אל חווה, כי כולנו מחכים לחווה, אחרי הכל, ladies, המסורת מאוד מעניינת, גם אני חושב שמעניינת, למה אלוהים ברא אדם בודד, ולא ברא מתחילה עם שלם? למה נברא האדם יחידי, אדם אחד בלבד? ועל זה יש שורה ארוכה של תשובות, חלקן ממש רלוונטיות לדעתי לחברה של כל תקופה, כולל היום. תשובה ראשונה, כל המאבד נפש אחת, כאילו איבד עולם מלא. מצד שני, כל המקיים נפש אחת, כאילו קיים עולם מלא. העובדה שהאדם הראשון הוא בודד, והוא העולם כולו, כי בפוטנציאל מכל אדם יכול לצאת עולם, והתשובה מדוע הוא נברא יחידי. תשובה שני, מעניין שלא יהיה ויכוח. לא יאמר אדם לחברו, אבא גדול מאביך. סך הכל לכולנו יש אב אחד, לכולנו, לקשר לדת ולמין ולמגדר או מה שלא יהיה, ואז יש לנו אב אחד בלבד, וזה לקח שנלמד מכאן. והשלישי, אולי זה בשבילך, בשביל מעצב, תראו את ההבדל בין אלוהים לבין אדם. כשאתה יוצר חותם כלשהו, אחר כך אתה יכול איתו ליצור 1000 פעמים אותו דגם, בעזרת אותו חותם. ולא אלוהים. אלוהים ברא את האדם, ויחד איתו, בבת אחת, יש אין ספור בני אדם שלא דומים זה לזה. אתה משוטט ברחובות ניו יורק, אפילו בתל אביב, אתה רואה בני אדם,
אתה יודע ש99.8% של הגנטים הם אותו דבר. הם שונים מזה לחלוטין. מזכיר לי את הכיסאות. יש כיסא אחד, ככה איפה במרומים, באידאות של אפלטון, כיסא אחד, ואנחנו רואים פה כיסאות אין ספור. נכון? זה העושר בעצם. שההחלטה היא למה אתה מכניס לאוסף של מוזיאון כיסא כזה או אחר, הוא בעצם ביטוי לחשיבותו ההיסטורית, לפעמים הטכנולוגית ולפעמים גם של מי שעשה אותו, ואיזה השפעה הייתה לו ובאיזה צומת הוא נעשה. אבל אני שנייה אלך גם לעניין הזה של סדרה, זאת אומרת כל סדרה, גם אם היא של כיסאות או של כל אובייקט מעוצב אחר, היא מתחילה באחד. שמכתיב בעצם את הארכיטיפ. עכשיו, אם ניקח את כל הכיסאות שיש לנו באוסף מוזיאון ישראל כרגע, כולל מה שיש לעובדים במשרדים, אפשר כמעט לצמצם את כולם לארכיטיפ אחד. ובעצם זה הבסיס, זה אפשר להגיד הבריאה הראשונה, ודרך אגב היום אחת הבעיות הגדולות של הבינה המלאכותית היא בעיית הארכיטיפ, משהו שמתמודדים איתו משנות ה-60, איך האלגוריתם יכול לקרוא את הכיסא כמעט באינסוף מצבים ומאינסוף זוויות, ועדיין להבין שזה כיסא, זה משהו שהמוח האנושי עושה בשנייה, אפילו הרבה פחות מזה. באופן אינטואיטיבי. בדיוק, בדיוק. זה התבניות שהמוח עובד איתן, כי אם אני אגיד לך, תדמיין עכשיו טלוויזיה, אתה תדמיין איזה מלבן דק. אם אני אגיד לך טלוויזיה לפני 30 שנה, אתה תדמיין בוקס כזה עם זכוכית. זאת אומרת, גם הארכיטיפ עצמו משתנה, אבל שוב, בכיסאות אני חושב שזה די יציב, כי הפיזיולוגיה האנושית שלנו לא השתנתה. כל השאר זה בעצם, אתה יכול להסתכל מהאר נובו, שבאו עם איזושהי אסתטיקה חדשה שלא נבנית על הקלאסיקה היוונית, רומית וכן הלאה, ורצו משהו שיותר מתאים למודרנה ולעולם של המאה ה-19, ואם אתה מסתכל על המודרניזם שבכלל נשל מעצמו את כל האורנמנטיקה, ושהתחלנו גם אפילו לחזור לזה במקומות כאלה ואחרים, עדיין זה העמסות תרבותיות, זמניות, בקונטקסט מסוים ובזמן מסוים, שהן יושבות על ארכיטיפ די קבוע מבחינת והבינה המלאכותית, אתה אומר, תתקשה להבין את זה. אני לא יודע, אני חושב שיש כאלה שטוענים שזה נגיע לזה, או לא, אבל... בכל מקרה, מבחינת המסורת שלנו, האדם הראשון הוא ארכיטיפ, וכל בני אדם הם בסך הכל נובעים ממנו, ואתה מזהה בן אדם שאתה רואה בן אדם. נכון? אתה יודע שבן אדם. אוקיי, בכל מקרה, העניין מבחינתי עכשיו, להתקרב קצת עכשיו אל האישה. ואתה הראת לי קודם איזה קורסה, או כיסא מדהים. זה קורסה גדולה, מה משמעותי? תראה, המילה קורסה זה המילה כיסא, תוספת האות ר' פנימה, רק עניין לשוני. כיסא, קורסה זה אותו דבר למעשה. אבל אנחנו מבחינים בין קורסה שזה בדרך כלל דבר יותר גדול. יותר בלקי, יותר משמעותי. ואני מבין שהקורסה הזאת יש לה גם אדום או שרפרף. כן, כן. אנחנו מדברים על קורסה שנסתה בסוף שנות ה-60. אתם יכולים לדמיין את התקופה, על איזה שנים אנחנו מדברים ואיזה אתגרים חברתיים ושינויים חברתיים קרו בשנות ה-60 וה-70 בחברה המערבית, והיא קורסה שנקראת אפ 5 של מעצב איטלקי מאוד חשוב שנקרא ג'ייטנו פשה. בעצם היא נחשבת לעיצוב הראשון שבו מעצב גם מביע איזושהי אמירה חברתית. במובן הזה היא מעוצבת באופן כזה שהיא לוקחת השראה מאלות פריון עתיקות, באופן הקרביות והגלגלות שלה, והיא מאוד מדמה כמובן את גוף האישה והיכולת שלה להכיל אותנו, והאדום שלה בעצם זה כדור, שיושב גם בתוך הקורסה עצמה, אבל גם מחובר בחוט, ופה פשה בעצם מדבר על איך האישה כבולה לחברה, ואיך החברה כובלת אותה. זה מחאה מסוימת? כן, כן, זה לא היה. עכשיו אני אספר לך אנקדוטה מאוד מעניינת. שנייה, עוד שאלה, מאיזה חומר זה עשוי? זה עשוי מפוליאוריתן מוקצב, שזה בעצם ספוג, ויש לה כיסוי מבד ניילון. אתה יושב עליה לפעמים? לא, פה לא, אבל יצא לי לשבת על כאלה. אנחנו לא יושבים על כיסאות במחסן שלנו, כי הן יצירות מבחינתנו.
כמובן, למרות שאפשר לקנות חלק גדול מהם בחנות. כן, אנחנו רואים שהצבע האדום הוא גם משמעותי בוודאי, נכון? הצבע האדום. לגמרי. יש בה גם חידוש טכנולוגי מאוד מעניין, כי היא עובדת על כזה טכנולוגיות שהתפתחו במלחמת העולם השנייה, ומעצבים התחילו לשחק איתן. אז היא מגיעה הרבה יותר קטנה, דחוסה בוואקום, ואז נפתחת בעצם בשיא הדרה. זה גם חידוש מאוד מעניין. עכשיו ב-50 שנה ליציאת הקורסה הזאת, פשה עשה מצב בשבוע העיצוב במילאנו, שזה אירוע העיצוב הכי גדול בעולם, בדואומו, בחצר הכי מרכז במילאנו, עשה מצב ענק בדמות הדבר הזה, וזה לא עבר. זאת אומרת, תסתכל, ב-69 זה היה מחאה שלו לזכויות נשים, והוא הותקף בעיתונות בדרך ארגונים פמיניסטיים, שזה מקטין את האישה וכו'. אז הכל פה הוא עניין של בהחלט של קונטקסט, אבל ביצירה הזאת, תלך אחורה בעצם אפילו לאיך עשו עילות פריון, ויש לנו במוזיאון לא מעט כאלה, שבעצם הדגישו את הגוף הנשי ואת הפוריות, והוא הולך עד לשם, ופתאום בתחילת המאה ה-21 עולמו מתהפך עליו. אנחנו יודעים כמה עותקים הוא עשה? עותקים. אני לא יודע, האמת שאני לא יודע להגיד לך בדיוק, אבל זה סוג של מהדורות מוגבלות. זאת אומרת, הסוג כזה של דברים שהם לא נמכרים בכמויות גדולות, לעומת למשל כיסא המפורסם שאנחנו מכירים בארץ, כיסא כתר, הפלסטיק, המונובלוק פלסטיק שנמכר במיליונים. בכל רחבי העולם, בהמון המון גרסאות, אבל הארכיטיפ הוא אחד. ואנשים קונים את זה לבית, אתה חושב? ומשתמשים בבתים שלהם? היום זה נחלתם של אספנים במוזיאון. כל הרהיטי על שאנחנו מכירים, וחלק גדול מה שיש לנו פה במחסן, ויש לנו אוסף מדהים שנאסף החל משנות ה-70. יש בו דברים שהם לא לשוק הפרטי, אלא לשוק האספני, כי זה יקר מדי, זה גדול מדי, וזה בכוונה תחילה, נעשה על ידי מעצבים מאוד גדולים, גם להביע איזשהו רעיון תרבותי, חברתי אחר, ולאו דווקא, אבל אני יכול להגיד לך שאולי נדבר על זה בהמשך, על שרידותו של הכיסא. עכשיו, זה הזמן. אין בעיה. באבולוציה של כיסאות היו כל מיני ניסיונות לייצר כיסאות בשלוש רגליים, ואבולוציונית כמעט כולם הפכו לארבע, כי זה לא עבד. ואני חושב שאם מסתכלים, נגיד יש לנו פה סדרת כיסאות של מלך הכיסאות, הנס וגנר, וויגנר בעצם היה לא רק הבין בעיצוב, אלא הבין בעץ. והוא יצר עיצוב על זמני, שעד היום נחשב למאוד מאוד אטרקטיבי, ואנחנו מדברים על 70 שנה. אותם כיסאות 70 שנה, ממשיכים לייצר אותם והם פופולריים. בדיוק. הוא כל כך דייק ביכולת שלו לזקק צורה ופונקציה. הוא נמנה עם הזרם המודרניזם הפונקציונלי. הוא דייק את זה עד כדי כך שלא משנה באיזה זמן אתה מניח את הכיסא הזה, גם אם זה בתרבויות שונות של יפן, ארצות הברית, לא יודע איפה, זה עובד. וזה מוכר עד היום. אחד המוצלחים בהם שנקרא ווישבון צ'ר, שעשה, הוא משתמש גם בקליעה בשביל המושב, כיסא מאוד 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 נוח, אבל יש בו משהו כל כך נכון, שהוא לעולם כנראה לא יצא מהאופנה, ואני יכול להעלות לך גם כיסאות אחרים של מעצבים מאוד מאוד גדולים, שנעשו בשנות ה-90, בפאשן מסוים, בקפריזה מסוימת, בסגנון מסוים, שאתה לא תמצא אותם בחנויות, הם יושבים אולי רק במוזיאונים. ואני חושב שאם מישהו לא מודע לחשיבותם, ויש לו את זה בבית, יש סיכוי גדול שהוא יתפטר מהם בלי להבין מה זה. אז גם בן אדם הוא בעצם מין יצור כזה על זמני. בסך הכל אני חושב שאין הבדל אדיר בין אבות אבותינו, כן, מרגע שהאדם הפך הומו ספיאנס וכו', לבינינו, מבחינת העיצוב שלו, פחות או יותר, אבל יש שינויים קלים מן הסתם, אבל לא נרד למה שאני לא בדיוק מבין, אני שמח אבל להבחנה הזאת. אז אני רוצה לומר לך משהו, לכם חברים, את הבעיה הגדולה, איך יצאנו מן העובדה שפעמיים מסופר על בריאת האישה.
בראשית פרק א' זכר ונקבה ברא אותם, ובראשית פרק ב' הזכר נברא ראשון, ויותר מאוחר נבראת ממנו האישה. הדבר הטריד את המקורות, שלא יכלו להודות בכפילות הגדולה הזאת, אלא יצרו סיפור חדש, מאוד מעניין, שיש לו גם כן ודאי יסוד עיצובי, והסיפור הוא שבפעם הראשונה שנבראה האישה, זכר ונקבה ברא אותם, הזכר נברא, ועומד הזכר וצופה בבניית הנקבה, האישה. הוא רואה איך בונים אותה. הוא רואה איך הקדוש ברוך הוא לוקח את הטחול ומחבר את זה לכבד, ושם שם רירית ודרמיס ואפידרמיס, אתה יודע, כל הדברים האלה, ואומר המדרש שהוא לא יכול היה למצוא באישה הזאת עניין, מדוע? כי רואה אותה בתהליך היצירה, וידע מה עומד מאחורי כל הפנים הנאות והשיער הנאה, ולכן הוא לא יכול היה למצוא בעניין. כלומר, אותו רעיון שלפעמים לא כדאי לדעת מה תהליך היצירה. תן לי לראות היצירה המוגמרת, ואל תראה לי סקיצות ואל תראה לי חלקים. ואז מספר לנו המדרש שיותר מאוחר אלוהים היה ירדים אותו, כדי שיוכל לברוא ממנו את האישה. והפעם שהוא ברא לו את האישה, אומרת התורה, אומר אלוהים, זאת הפעם. כלומר, האישה הזאת היא באמת ראויה בעיניי, כי הוא לא ראה את תהליך היצירה. הוא לא ראה את התכנונים, הוא לא ראה את הכישלונות. לכאורה יש פה הודעה שהקדוש ברוך הוא קצת נכשל בפסיכולוגיה של האדם. הוא לא הבין שלרוץ לאדם... לא כדאי, כן. כדאי לראות את היצירה הסופית ולא לתת כל התאריך כולו, וכאן המדרש פותר את הבעיה בדרך הזו. דרך בהחלט מעניינת, ואז מופיע סיפור בתלמוד, לא דיברנו על סיפורים, על איזו אישה רומית, גבירה, מטרונה, שפנתה לאחד החכמים ברבי יוסי, והאשימה את אלוהים שהוא גנב. למה גנב? ולקח את העצם, את הצלע של האדם, בלי לקבל ממנו רשות. כן, הוא לא החתים אותו טופס ניתוח, עכשיו דבר, פשוט הרדים ולקח. אלוהיכם גנב, כך היא אומרת לו. ואז רבי יוסי מנסה להרגיע אותה, והוא אומר, בסדר, אבל תראי מה הוא לקח ממנו ומה הוא החזיר לו. והדוגמה הייתה אם אדם מפקיד אצל מישהו בלי עדים, מטבע של כסף, והוא מחזיר לו אחר כך 20 מטבעות של זהב. אז האם זה נקרא גניבה? היא לא מקבלת את הפירוש הזה, כי לקיחת משהו בלי רשות זו גניבה, גם אם מדובר בדבר זעיר, ואז הוא מסתכל את הסיפור שהיה קודם. בפעם הראשונה שאדם ראה את האישה, לא מצא חן בעיניו, לכן ברא אותו פעם שנייה. ואז אומרת לו אותה אישה דברים כאלה. מוסיפה אני על דבריך, אני אשלים את דבריך. אמורה הייתי להינשא לאחי אמי. היא נולדה והיה לה כבר דוד בן 3 או משהו. בתנאי החיים של אז בהחלט אפשרי. אמורה הייתי להינשא לאחי אמי. ועל ידי שגדלתי עמו בבית, הם גדלו יחד. ישבו יחד על הסיר. יחד התקלחו בגיל צעיר. הם גדלו יחד. על ידי שגדלתי עמו בבית, התקערתי בעיניו. והלך ונשא אישה אחרת, ואינה נאה כמותי. כלומר, אנחנו צריכים להבין שלפעמים האקזוטי הוא בעצם גם האירוטי. לא מישהו שאתה מכיר אותו היטב, אלא דבר אחר לגמרי. ושוב, הנה דוגמה, אני חושב שבאמת, אני לפחות כמי שלא מעצב או יוצר, לומד מזה שאני לא מעוניין לבוא לסטודיו של מישהו, ולראות משהו בתהליך העבודה. אלא להגיד אותה, מה, תגמור את היצירה, תביא לי, ואני אומר, זאת הפעם וכו'. לא יודע אם זו ההחלטה שלך או ההסכמה שלך. אתה פותח את הסטודיו לכל דכפין? כן. בתהליך עבודה? אני אגש לזה גם דרך המוזיאון, כי זה חשוב. אני חושב שאחד הדברים הכי מעניינים במוזיאונים, שאנשים שמבקרים, לפעמים סטודנטים וחוקרים, זה באמת להיכנס למקומות האלה, למחסנים, לקרביים, לתהליך, לפרוסס הזה. אני חושב שבעשורים האחרונים, במיוחד במוזיאונים, בדגש על עיצוב, הסגידה לאובייקט הסופי התערערה מאוד, והתחיל שיח, בגלל שאנחנו רוצים לייעל תהליך ולדבר על מחזור וכו' וכו' וכו', נהיה התהליך עצמו נושא בפני עצמו מאוד אינטלקטואלי, מאוד מעניין, וגם לאורך הדרך יש בו גם אובייקטים פיזיים שדיברנו עליהם שהם סוג של מודלים של התפתחות. ויש אפילו תערוכות שלמות של מוזיאונים, או של עוצרים, או של יוצרים שעוסקות בתהליך, ומזניחות לגמרי את המוצר הסופי, ויש תהליכי עיצוב היום בעולם שנקראים שבסוף שלהם אין מוצר סופי. התהליך הוא המוצר. אבל יש חומרים. זה נעשה עם חומרים? לפעמים זה בלי חומר. זאת אומרת, כשאתה מעצב חוויה. אתה כבר הולך לדברים... בדיוק. זאת אומרת, גם החוויה של המוזיאון היא משהו שאנחנו
פה חושבים עליו דרך האובייקטים, אבל אנחנו מנסים ליצור אקו-סיסטם כזה שמסתכלים על היוזר שלנו, המשתמש שלנו, המבקר, כמישהו שלא הולך רק ומקבל את הידע, אלא מפעיל עוד ועוד ועוד חושים בתוך הסיפור הזה. ואם אני חוזר לתהליך העיצוב והמעצב, ובהחלט אני יכול להגיד לך גם על עצמי שעשיתי רהיטים, ואני שומר את כל מאות הסקיצות הקטנות של מודלים ב1-5 של כיסאות, ובעיניי הם הרבה יותר מעניינים מהמוצר הסופי. יש במוצר הסופי קריאה אחת כמעט, ובתהליך יש המון המון פרשניות וקריאות. והקדושה הזאת, אתה הזכרת עכשיו בעניין הזה של להיות ביחד, גדלו ביחד והם בעצם, הוא כאילו הכיעור וזה נהיה לו אקזוטי. אז אני יכול לספר לעצמי שאחד הדברים שאתה מאבד, שאתה עובד במוזיאון, זה התחושה הזאת של הקדושה. מאבד באלף. מאבד באלף. לשמחתי אני לא מאבד את זה במוזיאונים אחרים, אבל אתה עובד פה, אתה הולך כל יום בגלריות. כשבאתי פעם ראשונה למוזיאון ישראל אחרי השיפוץ, זה היה בום, זה מקדש. יש בו יראת כבוד שאתה עובד כל יום פה, היא הולכת טיפה לאיבוד. זה טבע אנושי לגמרי. הפרדה מעניינת. אני לא בא הרבה למוזיאון, כל פעם בשבילי זה מקדש, אבל אני לא חי פה את היומיום שלי, בוודאי לא במחסן. אגב, כמה כיסאות יש לנו פה במוזיאון? מעל 200, יש גם שולחנות? יש. גם כן הרבה? איפה מחזיקים את הכל? הרבה פחות. איפה מחזיקים את הכל? חלקם פה, חלקם זה זכוכית שמאוחסנת באופן כזה או אחר. מדהים. לא עלה בדעתי שיש פה כזה מחסן גדול של כיסאות. יש פה המון שולחנות שתתקשה גם להגדיר אותם כשולחנות. זאת אומרת, יש לנו פה אוסף מאוד מעניין מהתקופה הפוסט-מודרנית של עיצוב איטלקי ומתנועת הממפיס, שהם בעצם עסקו גם לא רק בערעור האסתטיקה של העולם המודרני שהייתה עד אז, אלא גם עסקו בערעור הצורה או הארכיטיפ, זאת אומרת של מה זה שולחן, או האם שולחן, קפה וכיסא יכולים להיות גם יחידה אחת, ובעצם זה... אני אחזור גם לעוד משהו שדיברת עליי, אני מחבב יותר את הגרסה שהוא ברא אותם צמודים, ולאו דווקא הגרסה השנייה. ומעניין לראות גם מבחינה תרבותית וחברתית, שאנחנו קצת חוזרים לזה, זאת אומרת, הג'נדר היום גם הוא חוזר ומתערבב בצורה כזאת, ואני מאמין שיש על זה עוד ועוד ועוד פרשניות. אבל רמזת גם על שולחן וכיסא יחד, כיחידה אחת. כן, יש בלבול, זאת אומרת, אם תסתכל היום על, נגיד שהתחילה הקוביות בעולם ההייטק, והתחילו מעצבים לעצב חללים שהם חללים פתוחים, אוקיי? עכשיו אתה צריך להקצות איזשהו חלל מינימלי לכל עובד, ועם השנים אנחנו רואים שהפונקציות השונות של איפה יושבים ואיפה נפגשים, הם תוצר לוואי של הדינמיקה בתוך החברה, עד כדי ערבובם כמעט עד הסוף בעניין של WeWork ודברים כאלה. אבל אני אחזור ויגיד, בהיסטוריה של עיצוב רהיטי משרד, הפעם הראשונה שהמחשבה למשל איך לסדר את השולחנות ואת הישיבה בחלל עבודה משרדי פתוח בשנות ה-20, הייתה אצל חברה גרמנית, שבעצם לקחו את מסלול המסמכים שעובר דרך כל הפקידים ויצרו את הזרימה הכי נוחה לעבודה, ואתה מסתכל על החלל הזה ואתה רואה בלגן שלם. אבל יש שם פאטרן וסדר שהוא מוכתב לא על פי איזו אסתטיקה או איזה שטנץ, אלא על ידי תועלתנות. לא, אז יש פה תחרות בין הפונקציה לבין היופי. בדיוק. וכמעט תמיד במקומות האלה הקורבן הוא... האסתטי. העובד, הנוחות שלו, הפרטיות שלו, וכן הלאה. למרות יש את הטיעונים האלה שאינטראקציות בין עובדים יוצרים דברים חדשים, וזה בהחלט גם נכון. לפי נושא האחרון, את הארכיטקטורה קצת החמצנו. אין פה מחסן של... יש לנו אוסף מאוד מעניין של ארכיטקטורה, ומה שאנחנו עושים בארכיטקטורה זה בעצם הבלופרינט, שבחלקם הם סרטוטים מאוד טכניים, בחלקם הם עבודות רישום ואיור והדמיות וציורים של בניינים, הדמיות, מה שאנחנו קוראים לזה היום, ברמה מדהימה מבחינת היכולת רישום,
שהייתה לאדריכלים פעם, יכול להיות של הקראפטסמנשיפ הזה שהיום נעלם, כי אנחנו ניגשים תמיד למחשב, ויש לנו באופן מאוד מוגבל כמה מודלים של בניינים שעשו. אני יכול להגיד לך שהאוסף הכי מעניין של האדריכלות שיש לנו בעיניי הוא הרישום של המוזיאון עצמו, של מנספלד. הם מדהימים. אבל אנחנו דיברנו על עיצוב בדרך כלל, לא ארכיטקטורה. הייתי רוצה לעבור לנושא האחרון שלנו, הזמן קצר, כמו שאומרים, במלאכה מרובה, והרבה חומרים, בכל זאת לעסוק בעובדה שהתורה מדברת על בריאת האישה, ויבן השם אלוהים את הצלה. אנחנו אומרים צלה, צלה אשר לקח מן האדם לאישה. הוא בנה את הצלה לאישה. מה זה בנה? מסתבר שבמקורות יש 3 תפיסות שונות איך להבין את המילה בנה. לכאורה היא מילה מובנת, לבנות זה to build, נכון? אין לי דרך אחרת. מסתבר שפירוש אחד, ואני בטוח שכל השומעות את דברינו ישמחו שמחה גדולה, ובצדק, אומר רבי אלעזר בשם רבי יוסי בן זמרה, ניתן בה בינה יותר מן האיש. ויבן מבינים לא מעניין של בנייה, אלא נתינת בינה. האישה נבונה יותר מן הגבר, אומר מדרש. זה מדרש שמאשימים אותו במזוגניות, בשנאת נשים. אני מסכים איתו לגמרי. גם אני מסכים איתו לגמרי, אבל בואו אנחנו נסביר למה הכוונה. בינה זה לא חוכמה. חוכמה זה מלחמת סין יפן, חוכמה זה לשלוח אנשים לירח, חוכמה זה מי יודע מה. בינה זה חוכמה פרקטית. המעשה היומיומי. בזה אישה נבונה יותר מן הגבר. חז"ל אומרים לפעם לאדם, אם אשתך נמוכה, תתכופף ותקשיב לה. יש לך מה לשמוע ממנה, היא יותר נבונה במה שנוגע לחיי יום-יום. והראיה הקלאסית היא העובדה כמובן, שילדה היא בת מצווה בגיל 12, ואילו הבן חייב להמתין לגיל 13. המשמעות היא פשוטה, חז"ל הרגישו שנערות מתפתחות לא רק פיזית, פיזיולוגית, אלא גם מנטלית, מהר יותר מהבנים, ולכן כבר בגיל 12, אומר התלמוד, ילדה בת 12, כאשר היא נודרת נדר, הנדר מחייב ילד עד גיל 13, הבן עד גיל 13. כלומר, פירוש ראשון של ויבן הוא בעניין של נתינת בינה. פירוש אחר של ויבן מלשון הסתכלות. אלוהים מתבונן, התבונן איך לברוא אותה. שוכב שם האדם, הגבר, ואלוהים יכול לבחור דרך שונה לבנייה. ויש שם קטע אחר כך לא מאוד אוהד את האנשים, ולא הבאתי אותו בציטוט מלא, כי הוא יתקן את הרושם הטוב שהיה לנו קודם, שאלוהים מתבונן מאיפה לברוא את האישה, והחליט למשל שלא יברא אותה מהמצח, כדי שלא תהיה גאוותנית או משהו מעין זה. זה מזכיר את המסורות היווניות על בריאת, נדמה לי, אתנה, מהמצח של זרוס או משהו מעין זה. לכן אישה לא נבראה מן המצח, ולא מן האוזן שלא תקשיב למה שאת צריכה להקשיב, ולא מן העין כדי שלא תראה מה שלא צריכה לראות. כלומר, יש פה מדרש במקרה זה לא משבח את הנשים, אבל קושר את זה למילה ויבן, ובלבד שלא נבין את ויבן במשמעות הטכנית הפשוטה, קדוש ברוך הוא כבעל מלאכה. הפירוש השלישי זה ממש עניין של עיצוב. רב חיסדא אמר, בנה בה מגורות יותר מן האיש. רחבה מלמטה וצרה מלמעלה. כלומר, מבנה האישה הוא כזה שהאגן רחב יותר מאשר חלקה העליון, כדי שתהא מקבלת עוברים. כלומר, מבחינה פונקציונלית, כדי שהאישה תוכל להרות, לכן הוא בנה אותה כפי שבנה אותה, בצורה כזו, וזה באמת תפיסה, אני חושב, עיצובית, שאפשר להתווכח אם זה פונקציונלי או זה אסתטי, אבל זה הפירוש של רב חיסדא. זה גם וגם, אבל בעיניי, אם אנחנו בדיון התיאולוגי, אז היוצר השני אחרי האל זה האישה בעצם. לגבר אין יכולת ליצור, ואם באמת יש יוצר, אז זה בהחלט זה האישה, ולנו יש פה באוסף מספר לא גדול אמנם, כי במאה ה-20 נשים כן היו מעצבות, אבל לא קיבלו במה, ויש שם חזרה לחקור בעצם, ואני יכול להגיד שחלק, יש טענות מאוד גדולות היום, שחלק מהיצירות הכי איקוניות של האדריכלים הכי חשובים שהיו במאה ה-20, הם בכלל נעשו על ידי נשים שעבדו איתם, אבל פשוט לא קיבלו את ה... אתה יודע, אני מתבייש שלא שאלתי את השאלה הזאת. אני מתבייש שלא שאלתי מה עם נשים מעצבות וכיסאות. יש הבדל בין העיצוב של אישה את הכיסא לעיצוב של גבר את הכיסא, או זה לא רלוונטי? אם אתה שואל אותי, כן. ואני מסתכל על האוסף, כמעט ואתה לא יכול להגיד עם מי עשה את זה, אישה או גבר. לכן מבחינתי
באותה מידה אישה מעצבת כמו ש... בתחומים אחרים, כמו תכשיטים למשל, למה שכן יכול להפחיד? גם שמה אני לא... בסוף לפעמים אתה רואה... בעיצוב היום לא רואים את הדבר הזה. אוקיי, בכל מקרה, עוד משפט אחד לדבר הזה, ושנסיים. חז"ל גם כן עומדים על העובדה שהאישה נבראה מהעצם, והם מסבירים על פי החומר הזה חלק מהתכונות שהם רואים בנשים. כלומר, החומר משמש פה כהבנה לטבעה של היצירה. למשל, שאלו את רבי יהושע, למה האישה עומדת על דעתה והיא לא מוותרת והגבר נוח מאוד להתפתות. אז אומרת, תראה את ההבדל, גבר עשוי מעפר, טיפת מים על האפר ומיד הוא מתמוסס. האישה עשויה מעצם. גם אתה נותן עליה כמויות אדורות של מים, היא לא... זאת אומרת, האישה היא עצם והגבר הוא חמר. ודוגמאות כגון אלה, כלומר חז"ל באמת עושים פה מלאכה של מבקרי אומנות, הוויכוח בין הצורה לבין הפונקציה, בין היופי לבין זה, כל המקורות האלה. ולמעשה, מה שעשינו פה רמי, בשעה שחלפה פה ביעף, נגענו קצת בסיפור הבריאה, ולא הגענו לדברים אחרים דרמטיים, לא גן עדן ולא החטא הקדמון ולא קין והבל וכו'. אבל אני למדתי הרבה מאוד, שבעצם אתה צודק, אלוהים הוא יוצר, הוא בורא, הוא מעצב, והאישה הבאה בתור יוצרת, מעצבת, ושאלות רבות... כל השאר נשים לחכות על זה. וכל מה שאנחנו כאן ראינו על כיסאות, בוא נחזור למילה הנכונה. ראינו על כיסאות, אפשר בנקל לתרגם במושגים תיאולוגיים לסיפור בריאת העולם, שזה הנושא המרכזי של ספר בראשית. בשבוע הבא אנחנו מגיעים לפרשת נוח, סיפור אחר לגמרי. פרופסור מרקס, דליה, תחליף את מקומי, ולא אגיד לכם מראש מי תהיה הדמות שם בפרשת נוח, זאת תהיה הפתעה שנשמור אותה לצופים בשבוע הבא. נראה לי שגם מתאים שנאמר גם דברי תודה, לפחות בפגישה הראשונה, למרות שאנשים ילוו אותנו 9 פעמים, וזה קודם כל לדניאלה שלו כאן במוזיאון, תמר שטמפר מבית אביחי, שחר, נשאר שמות פרטיים, שחר מבית אביחי המפיקה, וקרן ושניר הצלמים, והפעם הייתה גם צופיה המאפרת, אם שכחתי מישהו, אימם המחילה. בסוף נראה את רשימת כל העושים במלאכה. שוב תודה רבה להם ולך. אני גם רוצה להודות לך וגם לדניאלה ולכל מי שעמל על זה, וגם לנטלי שעובדת איתי במחלקה. גם נטלי? תודה. גם נטלי ראויה לזכר. תודה רבה. למדנו והשכלנו. שלום שלום.